No, and you're not lucky. No, no. אני צריך מישהו עם... בן זונה! חיכה לי בפינה, דוק. ג'קל דוקטר, what of you? Yes! In the stairs! He's dead, he's dead. He's dead, he's dead, he's dead. כזה אתה, אתה חי, נכון? כאילו אתה מת. לא, לא, מת. אוקיי, סבבה. ראית את זה שיש שם. רגע, אני עכשיו מסתכל עליך. טוב.